הכל התחיל במשמרת רגילה בביתן. יום רגיל למעשה. לעולם לא חשבתי שזה מה שיהיה. וואי, איתן, אני לא מבין. עבר להם משמרת זוועתית. בא לי איזה משהו שהרגיע אותי, אתה יודע. בא לי לישון, בא לי איזה משהו, אפילו לא לישון, איזה משהו קטן כזה, אתה יודע. משהו שהרגיע. אפשר לקחת הבועות. איזה בועות? בועות סבון? טוב. וואו, איזה יום גרוע. אני חייב לשתף את הקומונה שלי. וואי, בנות, אימא'לה, איזה משמרת גרועה. אתם אפילו לא... לא, אבל אחרי הטקס של יום שני. אתם לא מבינות. אחרי הטקס של יום שני. אבל אני פה. אני מדבר. אחרי הטקס של יום שני. אבל אני מדבר. אבל איזה יום הטקס ביום חמישי. אבל אני פה. וואי, יום חמישי זה יום האהוב עליי. זה היום האהוב עליי. למה לא תשובות? למה? זה היום האהוב עליי בפעם. תראו את זה. יום שני גם טוב. אין, אני בוא לשתף את הבנות. מה, גם אתה לא מקשיב לי עכשיו? מה יש לך? למה אתה לא מקשיב? אבל אני פה, אני מדבר איתך. בקשר לשבוע השיא. אבל אני פה... חשוב לי לעשות משהו ביום חמישי. אני בוא לספר לך על הבנות שאתה עושה. מה את אומרת שנצא מה, אתה לשם? מסתלבט? כן, נכון זה טוב? נכון זה רעיון. מה, אתה לא רואה אותי כאילו? למה אתה לא רואה אותי? מה, אני שקוף? אני לא מבין, אני שקוף? אם אני שקוף, אני הולך לדירה. הלכתי לדירה. שקוף? אני יכול לעבור גם את זה. מה זה? אני באמת שקוף. לא מבין. מה קורה לי היום? מה זה היום הזה בכלל? מה זה? מה זה? מה זה? וואו. אני הולך לדירה. את בא איתי? כן, כוס מים מלחפים, תודה. מה? זה שלי אבל. למה לקחת לי את זה? איזה מה מים יש לך? מגעילים. מה זה? טוב, אני אלך. נמאסתי. אני הולך לדירה. ושאף אחד לא יבוא איתי. דלת, היפתחי. זהו. נמאסתי. צריך משהו שירגיע אותי. לא אכפת לי שאני בדירה. אני מוציא את זה. שיש לי פה, לא אכפת לי מאף אחד. עושים ממני שקוף? שקוף הם עושים ממני? אני אעשה מכולם שקופים. יום שקוף. חיים. מים שקופים, זה לא מסתדר, תגידי מה קורה